בוקר טוב. ברוכים הבאים, איזה אור על המסך. היה איזה כיף, וואו. ברוכים הבאים, יופי, יופי. נו, רבא כן. שווייס אמר שבגלל שכל יום הולכים להר אחר, יכולים כל יום לברך עושה מעשה בראשית. וואו, וואו, יפה, יפה, לא מיוחד מאוד, מה, זה מקום מדהים. יפה מאוד, יופי. בוקר טוב לכולם, בוקר אור, בוקר טוב, בוקר מבורך, רב מוישה בוקר מה אור. שלומך? ברוך השם, תודה רבה. טוב בוקר לראות. טוב לכולם, השעה 9:30, אנחנו בעזרת השם מתחילים. הלימוד להצלח כל עמו ישראל, כל אחד מה שצריך, מה שזקוק. קודם כל יש היום לאפרים בן שפרה קהילה, בעזרת השם לרפואה שלמה, גולן בן יפה לרפואה שלמה, יונתן בן יפעת, טל חיים בן אהובה, משה בן גולי אל בת חיה, הרב שמואל בן דבורה, ישראל בן ציפורה, בתיה אסתר בת פניה, הרב יהודה בן צילה, יצחק בן אסתר, טל גרשון בן שרה, אורי בת דינה, לעילוי נשמת הרב אברהם שלום בן יהודה, שלום בן אישה מסודי בת חביבה, להצלחת רבי יאיר, הצלחת כולנו. שוב בוקר טוב לכולם, אנחנו בעזרת השם הגענו לדף י"א עמוד א', אתם רואים כ10 שורות מלמעלה, יש שם נקודותיים. אז בואו רק, מה אנחנו יודעים מתחילת המסכת כבר? אנחנו יודעים שאישה נקנית בג' דרכים, בכסף, בשטר ובביאה, זה כבר כולם יודעים. יש את הפסוקים ואת הלימודים. תגידו, כשכתוב כסף, כמה כסף זה? אז הבאנו מחלוקת במשנה, בית שמאי ובית הלל. אחד אמר, בית שמאי אמרו לפחות דינר, ובית הלל אמרו לפחות פרוטה. עד לפה בואו נראה, זה החלק הראשון שהגמרא תדבר בו, בואו נקרא אותו ואז ניתן הקדמה קצרה. בכסף, אומרת הגמרא, י"א עמוד א', 10 שורות מלמעלה בנקודותיים. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים בדינר ושווה דינר. שואלת הגמרא, מה טעמא דבית שמאי? אמר, ושימו לב, אנחנו נביא מספר טעמים במהלך הגמרא, מדוע בית שמאי אמרו דינר ושווה דינר. אז בואו נראה. אמר רבי זיירא, שכן אישה מקפדת על עצמה ואין מתקדשת בפחות מדינר. שימו לב, פרוטה, תסכימו איתי שזה אולי הדבר הפחות שבפחות שבפחות. פחות מפרוטה זה כלום. אבל עדיין, גם כשהוא דבר מינימלי ביותר, עדיין אתה רוצה להגיד שאישה מסכימה לקדש את עצמה בפרוטה? זה סכום נמוך מדי, ולכן חשבו בית שמאי לומר שהמינימום מדינר, פחות מדינר היא לא מוכנה להתקדש. שואלת הגמרא, אמר לאביי, אם זה מה שאתה אומר לי, כלומר שהאישה איננה מוכנה להתקדש בפחות מכך, אלא מעתה, כגון בנטי דרביאני דקפטנה נפשיו ולא מקדשי ופחות מתירכבה דדינרי. אז תגידו, רגע, אז מה יקרה? אתה אומר שאישה לא מוכנה להתקדש בפחות מדינר. אז מה קורה עם לדוגמה, בנותיו של רביאני, שהן לא מוכנות להתקדש בפחות מ3 קבים של דינרי זהב, זה סכום עתק. אז מה תגיד עליהם? אחי נמי די פשטה ידיה וקיבלה חזוזה מאחד, אחי נמי דלא אבו קידושין. מה? אז יוצא פה, תראה, אתה אומר שהיא מקפידה מינימום על דינר, לדעת בית שמאי. בסדר. מה קורה איתה? היא מקפידה מינימום על $1,000,000? זה מה שהיא מקפידה בו. פחות מזה היא לא מתקדשת? אז קודם כל חשוב להדגיש, לפחות בשאלה, כן? אם אותה אישה, התנאי שלה להתקדש הוא $1,000,000, או תירכבה דדינרי זהבה, אז אם לא נתת לה את זה, לא מתקדשת, מה אתה רוצה? אתה צריך את דעתה. אומרת הגמרא, אמר לי, לא, מה מדובר פה? מדובר פה בפשטה ידה וקיבלה ולא כאמינה. זאת אומרת, שימו לב, גם בית שמאי, רגע אחד, ברשותכם שנייה אחת, גם בית שמאי מודים שקידושי פרוטה תופסים. מה אם היא הסכימה? כי כאמינה, שימו לב, דקידשה בלילה. מה זאת אומרת? הקידושין היו בלילה, חשוב להדגיש, פעם לילה זה היה חושך אמיתי, לא כמו היום שיש לך חשמל ואתה רואה, באמת היה חושך. אז היא קיבלה מטבע, והיא לא ראתה טוב, האם זה דינר או פרוטה. היא נמי דשביה שליח, היא מינתה שליח לקבל עבורה את הקידושין, והיא לא דיברה איתו לפני כן על סכום מינימום לקבל. עכשיו שימו לב, אמרו בית שמאי כך, אתם יודעים בדעת אישה בראש שלה מה המינימום לקידושין? הוא דינר. ממילא, אם זה היה בלילה ולא היה פה דינר, היא לא נתקדשה, היא לא נתרצת. זאת אומרת, גם אם אין לה סכום בראש שהיא דורשת,
יש לה רף מינימום שפחות מזה היא לא מוכנה להתקדש בו. מה, אתה עושה צחוק ממני? אתה מבייש אותי? אז היא לא מוכנה. אבל שימו לב, באמת מה יהיה למשל עם בנותיו של רב ינאי, באמת אם קידשו במקרים האלה בלילה או על ידי שליח, באמת הם לא יסכימו להתקדש, הקידושין לא יחולו, יגידו מה פתאום, אנחנו בפחות מסכום X לא מוכנות להתקדש, ולכן בכזה מקרה אז שימו לב, בית שמאי שמו שבראש של אישה סכום של דינר, הוא המינימום שהיא מוכנה להתקדש בו, אבל אם היא הסכימה בפחות מדינר, או אם היא דורשת יותר מדינר, אז גם פרוטה זה בסדר, ומי שדורשת תירקבא דדין רזהבה, אז אם לא קיבלה תירקבא דדין רזהבה, באמת היא לא תהיה מקודשת, אין הכי נמי. כן, בבקשה. רק הערה אחת בבקשה, הרב שטיינזלץ כותב שבדינה אחת יש כ-80 פרוטות. זה היחס, כן, זה יחס מטורף, זה סכום אחר לגמרי. רבי יונתן, מי אמר, אתה שומע אותי? כן, שומע. מי אמר שצריך את ההסכמה של האישה לנישואין? מבחינת ההלכה. מתקדשת בכסף, שטר וביאה. אני צריך את ההסכמה שלה? בוודאי. הרי יש שני עדים, ומישהו אומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו לתוך העניין. אז הוא יכול לקפוץ טנגו. הוא יכול לקפוץ טנגו, והיא לא מקודשת. מה זאת אומרת? אתה צריך דעת מקנה, היא המקנה. אין לך בעלות עליה. למדנו את זה בתחילת המסכת, ב' ג' ד', כי היא כך ולא, שצריך את הסכמתה, ראינו שמה, דעת קונה, דעת מקנה, זה פשוט, איפה לא צריך? באמת בגט, אתה צודק, אין הכי נמי. בגט, בגלל שהיא כבר מקודשת לו, אז הוא המקנה, מקנה אותה, אז הוא לא צריך את דעתה. אבל בקידושין חייב את דעת האישה, אין כזה דבר. אם האישה לא מוכנה להתקדש, אני אתן לך רק במקרה שאתה יכול להבין, אני בא אליך ואומר לך, השדך מכורה לי וקח $1,000,000, אז תגיד לי, השדה שלך מכורה לי אם אתה לא מסכים? לא, אתה צריך להסכים, דעת קונה, דעת מקנה. אז כשאתה הולך לרמי לוי לקנות שוקו, אתה יודע למה אתה קונה? לא בגלל הכסף ששילמת, כי רמי לוי רוצה למכור לך. הכסף ששילמת הוא התמורה, מגיע תמורה, אבל אם רמי לוי לא רוצה למכור לך, אתה לא קונה. אני רוצה להוסיף פה משהו. אם האישה לא מוכנה להתקדש, היא לא מתקדשת, כן בבקשה. אני רוצה להוסיף פה משהו, שיש יותר מזה, אם יש איזה מקח ממכר בין בני זוג למישהו, ושאל את האיש ואמר לו כן, אני לא מנסחת את זה במילים, ואחר כך שאל את האישה ואמרה כן, המקח בטל. למה? כי אולי האישה, זה רש"י מסביר שם, מתביישת, לא רוצה לבייש את בעלה, ולא נעים לה לכבוד בעלה, אז היא מסכימה, אבל היא בעצם לא מסכימה ממש. שאל את האישה קודם ואמרה כן, שאל את הבעל, המקח קיים. אמת. שם מדובר רק לנכסים שהם שלה ולא נכסים של בעלה. אין הכי נמי. לא של שניהם יחד? זה לא נכסים של שניהם? נכסים שדעתה רלוונטית. וכן להפך יכול להיות. הנקודה היא כמו שאת אומרת, אין הכי נמי. הנקודה היא פשוטה אחת. כדי לקנות דבר, צריך שהמקנה יסכים. האישה פה היא מקנה את עצמה לבעלה, ואם היא לא הסכימה, אין פה קידושין, לא משנה מה תגיד. האם שואלים פה עוד משהו? עם הקידושין, חשבתי שהכסף קידושין שזה דבר סמלי, הרי בכתובה כתוב כמה היא מקבלת וכל הדברים האלה, אם יש אהבה ביניהם, אז אני חושב שהיא אישה משהו סמלי, לא תבקש $1,000,000 שתתקדש, או היא רוצה להתחתן או לא רוצה להתחתן. אני חשבתי שהפרוטה זה דבר סמלי, כאילו אומר קניין, יש קניין, כמו מרימים כיפה או מרימים בתחת או משהו כזה. אז כנראה, אז רק הנקודה היא אחרת, שגם בסמליות ובסימבוליות, כאשר אתה כן מדבר בכסף, כנראה שיש משהו שאם זה פחות מזה, זה כבר נקרא דבר שהוא אפילו מבייש, אתה מבין? זה הנקודה פה. יש, כן, כן, גם בדעת האישה, יש דבר, סכום שפחות מזה, זה כבר נקרא דבר מבייש, בסדר? אבל בואו נתקדם. כמו אלה שרוצים בכתובה $1,000,000 שיהיה כתוב. זה רק הערה של קניין, זה צודק, יפה. לא, אין הכי נמי, נכון, נכון, אבל עוד הפעם, גם בהגדרות סימבוליות, יש רף מינימלי. כמו שאמרנו, אגב, ופה אנחנו נסיים, את הנקודה הזאת, שאישה לא מתקדש בחליפין. למה? הרי אם כל הסוגיה הוא רק קניין, חליפין זה קניין לכל דבר ועניין, כי חליפין יכול להיות בפחות משווה פרוטה. אז אתה רואה שבקניין הכסף צריך להיות מינימום. בסדר? מצוין. אומר הגמרא, אני חוזר לרמקול. רב יוסף אמר, עוד טעם בשיטת בית שמאי.
תאמר יהודי בית שמאי כדרב יהודה אמר רב אסי, דאמר רב יהודה אמר רב אסי, כל כסף האמור בתורה כסף צורי, ושל דבריהם כסף מדינה. עכשיו שימו לב, אני חייב להקדים פה משהו קצר. תגידו שאני אומר לכם כסף, שאני אומר לכם 50, למה הכוונה? 50 דולר, 50 יורו, 50 שקל, 50 ין, 50, לא יודע, ביטקוין היום יש? על מה כשכתוב מספר בתורה, על מה הכוונה? צריך לתת איזה מטבע בסיס, לומר שהתורה דיברה בו, נכון? אתם מסכימים איתי? הרי יש לך הפרשי מתח בעולם, בין רומא ליוון, לארץ ישראל, לתימן, אז על איזה מטבע התורה דיברה? שאלה פשוטה. אז בואו נגדיר שיש לנו מטבע שהתורה דיברה בו, זאת אומרת, כל פעם שהתורה כותבת סכום, כן, אונס ומפתה 50, אדם שהרג משהו, עבד 30, על מה הכוונה? אנחנו נצמיד את זה לכסף צורי, זה כסף שיצא ממדינת צור והוא כסף חשוב. לעומת זאת, כאשר יש סכום כסף שדיברו בו מדבריהם, הכוונה היא מדברי חכמים, פה אנחנו מדברים על כסף מדינה, זה בדרך כלל היה כסף שהיה יוצא בירושלים, שהוא היה כסף שהמינימום שלו היה הרבה הרבה יותר נמוך. כשאני אומר מינימום, הכוונה היא למטבע הקטנה ביותר שקיימת. אז בוא נגיד שאתה מדבר, בוא רק לשים את זה באוזניים שלנו, נניח שאני בכלל כרגע לא נכנס איתכם למספרים, מי שירצה יראה במפרשים, מהו היחס. אבל בואו נדבר רגע דולר שקל, בסדר? אם אני אומר לכם שכסף מדינה נקרא שקל, וכסף של התורה נקרא דולר, אז תבינו שדולר, שאני אומר לכם 50, הכוונה 50 דולר, ושאני אומר לכם 50 מדבריהם, הכוונה 50 שקל, אז זה כמעט פי 4, או אם תעשו את המתמטיקה שם, זה פי 8 או פי 80, מספרים אחרים לגמרי. עכשיו בואו נבין אצלנו, כאשר אדם מקדש אישה, מדוע בית שמאי אמרו, כסף מינימום דינר. רב אסי אמר תאמר בית שמאי כדרב יהודה אמר רב אסי, דאמר רב יהודה אמר רב אסי, כל כסף האמור בתורה, הכוונה היא לכסף צורי, ושל דבריהם כסף מדינה. אגב, ושימו לב שהיחס הוא בערך 1:8, בסדר? זאת אומרת שמינית כסף מדינה כפול 8 תגיע לכסף שיוצא בצור. ואם כן שימו לב, ההבדל, עכשיו חשוב להדגיש, המטבע הקטן ביותר בצור לא היה פרוטה, כי פרוטה הייתה עשויה מנחושת, אבל הכסף צורי הוא כסף שעשוי מכסף. ואם כן שימו לב, פרוטה לא רלוונטית לכסף צורי, ולכן גם ברף המינימלי זה לא נמצא בכלל בסל המטבעות של צור, ולכן אומרים בית שמאי, אדם לא יכול לקדש בפרוטה. פשוט מאוד, פשוט וקל. אומרת הגמרא, מפה שימו לב, נקשה מספר קושיות, האם זה נכון לומר משהו, את ההנחה שרב אסי אמר, דברי רב יהודה בשם רב אסי. בואו נראה. גופה אמר רב יהודה אמר רב אסי, כל כסף האמור בתורה, אני שוב חוזר, שימו לב, כרגע אנחנו נכנסים פה לסוגיות הגדרת מינימום או הצמדה לאיזה מטבע אני מצמיד כשכתוב כסף בתורה, או בדברי חז"ל. האם אני מצמיד אותו לצור, או לשווה ערך דולר נגיד היום, או אני משווה אותו, או מצמיד אותו למטבע המינימלי של מדינת ישראל שקל. כמובן אתם מבינים לבד שהמשמעות היא פי 4 או פי 8, זה סל מטבעות אחר לגמרי, והנקודה היא שכתוב 50, כתוב 30, כתוב כסף, על איזה כסף מדובר? אז רצינו לחלק שכסף שכתוב בתורה, הכוונה היא לכסף צורי, שהוא כסף יקר, הוא כסף שהמטבעות שבו הן גדולות יותר ויקרות יותר, והכסף שדיברו חכמים הוא בכסף מדינה, שהוא כסף שכל הבסיס שלו הוא נמוך יותר. גוף אמר רב יהודה אמר רב אסי, כל כסף האמור בתורה כסף צורי, ושל דבריהם כסף מדינה, כמו שאמרנו לפני רגע, נכון? שואלת הגמרא, וכלל הוא, וכי זה כלל, ואני הופך עמוד י"א עמוד ב', שכל, אני חוזר, וכי זה כלל שכל כסף שאמור בתורה, הכוונה היא כסף צורי, וכל כסף שחכמינו תקנו אותו בתשלומים, האם הוא מוגדר ככסף מדינה, שהוא מתחיל ביחס זול יותר, נמוך יותר? והרי זה לא נכון, שימו לב, והרי טענה, שימו לב, רק בוא נחזור על דיני טענות. אני מגיע לבית הדין ותובע ממך, אתה חייב לי $100 או הפקדתי אצלך $100. אז יש דין שנקרא מודה במקצת. אם אתה אומר, אני חייב לך לא 150, אז זה נקרא מודה במקצת ומחייבים אותך בשבוע. בואו נראה.
והרי תנא דכתיב כי ייתני של רעהו כסף או כלים, ושם כתוב שאם אותו אדם הנתבע הודה במקצת, חייב שבועה. מה? שהוא לא באמת חייב את הכל. תגידו לי, מהו הרף המינימום שעליו מחייבים אדם בשבועה? אני בא לבית הדין ותובע אותך על 10 אגורות. אז עכשיו אנחנו נכנס את בית דין, והם יעשו צומות, וישימו כולם טליתות, ויורידו לפה מלאכים, ויגרמו לך להישבע. נראה לכם הגיוני? אתם מסכימים איתי לגמרי, שיש סכום של תביעה, שבית המשפט או בית הדין יגיד לך, יקירי, בגן תשחק בגן, לא אצלנו, אין לנו זמן לשטויות. יש סכום שלא מתעסקים בו, הולך תסתדר איתו. אז בואו נראה, הותנן, שבועת הדיינים, מתי אני אומר שהדיינים מתערבים וגורמים לך להישבע בטענת מודה במקצת? שתי כסף, זאת אומרת, המינימום הוא 2 אמהות של כסף, זה המינימום של תביעה שבגינה בית הדין אומרים אנחנו נחייב בשבועה, וההודעה שווה פרוטה. עכשיו רגע, שימו לב, מה זה המשפט הזה 2 כסף? מאיפה זה בא 2 כסף? הרי אם התורה אמרה כסף, ומה אמרנו המינימום? נגיד בדברי תורה לדעת רב אסי, מה זה? מה צורית, נכון? כסף צורי. אז מאיפה המספר 2 אמהות? לכאורה, הרי התורה אמרה כסף, וכתוב כי ייתני של רעהו כסף, אז מתי בית הדין יחייב שבועה? בכסף, במה צורית אחת. מאיפה בא המספר 2 אמהות? מאיפה זה הגיע? אלא ודאי שלא, רואים שזה לא נכון להגיד את הדבר הזה, אלא יש פה עניין של שוויות. אומרת הגמרא, לא, שם יש לימוד מיוחד, ואל תקשה לי משם. התמדומיה דכלים, מה כלים? הרי כתוב בפסוק, אני קורא לכם שוב את הפסוק, כי ייתן איש של רעהו כסף או כלים, לשמור. אפשר להשוות. מה כלים? לפחות מיעוט רבים 2, נכון? כשאני אומר כלים, כמה זה במינימום? אם אני אומר כלי זה 1, כלים לפחות 2, נכון? אף כסף לפחות 2, ולכן שם זה לימוד שלומדים דרשה מהפסוק, ולא לבוא ולומר לך שהעניין הוא בשווי ולא במעה מינימלית של כסף צורי. אומרת הגמרא, ומה כסף דבר חשוב, אף כלים דבר חשוב. ומה זה נקרא דבר חשוב? לפחות שווי 2 אמהות. אגב, את זה הם עמדו, שפחות מ2 אמהות זה לא נקרא דבר חשוב, שבגינו אנחנו נחייב שבועה. ממשיכה הגמרא להקשות, ואני רק חוזר שוב, שימו לב, אני רק רוצה לבנות את הקונסטרוקציה. מחלוקת בית שמאי ובית הלל, בכמה אישה מתקדשת במינימום. בית שמאי אמרו דינר, בית הלל אמרו פרוטה, נכון? כולכם מסכים על זה? דיברנו בשיטת בית שמאי, מדוע בית שמאי אמרו דינר? דבר ראשון היה שאישה לא מוכנה להתקדש בפחות דינר. דבר שני היה שכסף האמור בתורה הוא כסף צורי, כסף האמור מדבריהם הוא כסף מדינה, ולכן בכסף צורי המינימום הוא דינר. מסכימים? אנחנו מפה ממשיכים להקשות קושיות אחת לאחת על הנחתו של רב אסי של רב יהודה בשם רב אסי, שכסף של התורה הוא כסף צורי, וכסף של דבריהם הוא כסף מדינה. בבקשה. רק שאלה, אם מדברים על כסף צור, אז בכסף צור לא היה להם כסף מנחושת, לא היה להם מעות מנחושת. אז איך באים שבהודו שווה פרוטה? בכסף צור לא היה פרוטה. אתה צודק, אגב, השאלה היא יפה. כרגע הגמרא מתייחסת פה לענייננו, אולי יש פה דין פרוטה כדין 100, אולי זה איזה כנס מסוים, צריך לראות, שאלה שלך מאוד יפה. אבל הראייה פה של הגמרא כרגע היא מהרישא מה2 אמהות. הגמרא כרגע לא מתייחסת להודעה בשווה פרוטה, אני שומע את השאלה שלך, היא הערה יפה. הלאה. אומרת הגמרא, והרי מעשר, אז מה אתה רוצה להגיד לי? ומה כסף דבר חשוב, אף כלים דבר חשוב, והרי מעשר דכתיב, שימו לב, יש דין. מעשר שני, מה הדין שלו? בואו נזכיר. יש זמנים בשנה, למחזור השמיטה, שבהם אדם מפריש מעשר שני. מעשר שני הוא תרומה שאדם מפריש, והקדוש ברוך הוא אמר, תאכל את זה אתה ומשפחתך בקדושה בירושלים. מה היה האתגר בדבר? שהרי הפירות, הירקות, היבול, היה מרכיב. עד שהיית בא לירושלים, אתה לא יכול כל פעם שיש לך איזה תמר או משהו לעלות לירושלים, נכון? אז מה היו עושים? אתה היית צובר כל פעם שהיית מקבל משהו ממעשר שני, היית מוכר אותו, והיית מחלל אותו בעצם על כסף, את הכסף הזה היית שם בצד, וכשעולים לרגל בירושלים,
היית אומר לילדים, אתם רואים? זה החבילה שיש לנו ממעשרות שני, שכל פעם פדינו, עכשיו נלך לירושלים ונאכל במסעדה כל המשפחה ביחד. הנה מצוין. עכשיו שימו לב לראיה אצלנו. והרי מעשר שני דכתיב, וצרת הכסף בידך, גם פה התורה מדברת בלשון כסף, ותנן פורץ סלע ממעות מעשר שני. מה הדין שם? שם כתוב, שאדם יכול לקחת הרבה מעות קטנות או הרבה פרוטות שהוא חילל עליהם מעשר שני, ולפרוט אותם לסלע אחד, כדי שבדרך יהיה לו קל להגיע. עכשיו תגידו לי רגע, אם כסף האמור בתורה הוא כסף צורי ולא פרוטות, אז איך יכולת לבדות על מעשר שני בפרוטות, שבסוף אתה צריך לפרוט את כל הפרוטות האלה למעה אחת? רואים שגם כסף האמור בתורה, אפילו הכוונה היא לפרוטה, ולאו דווקא לכסף צורי, שאחרת אם לא כן לא יכולת לבדות את המעשר שני שלך לפרוטות כל השנה. עונה הגמרא, לא, גם שם יש לימוד, כסף, הכסף ריבה, שם כתוב וצרת הכסף, כתוב ונתת בכסף וצרת וכולי. מה להגיד לך? שדין מיוחד, שמעשר שני אתה יכול אפילו על פרוטות לחלל, ולאו דווקא על מטבע צורי, שהוא מטבע חשוב יותר. אגב, אני סתם יכול להגיד לכם שבסברה זה דבר נורא הגיוני, אתם יודעים גם למה. אגב, ללא הפסוק היינו בבעיה, אבל מה הסברה? הרי אין לך כל פעם מעשר שני בכזה סכום של כסף, שהוא כסף צורי חשוב. אז מה, אתה כל פעם מזה מצטרף, איך אומרים פרוטה לפרוטה מצטרפת. אז אמרה תורה, אני רק נותן אולי טעם בסברה, אבל יש לנו פסוק שמעשר שני אתה יכול לבדות אפילו על פרוטות, ולכן בסוף כשאתה עולה מאיפה שאתה נמצא לירושלים, אמרו במקום ללכת, תחשבו ללכת עם שקית מלאה בעשרות אגורות, נכון, או בשקלים, תביא לי שטר של 200, יותר קל, נכון? זה בדיוק מה שהאדם היה עושה שם. עוד קושייה, אני חוזר, כל הקושייה שלנו בנויה על הנחה אחת. אתה אמרת לנו רבסי, שכסף האמור בתורה זה כסף צורי, תקרא לזה דולר נניח, וכסף שאמרו מדברי מה זה שקל, לא יודע, או דינר עיראקי, לא משנה מה. מנין לך ההנחה הזאת? והרי שימו לב, הקדש, שם מדובר, אדם שהקדיש שדה אחוזה. אז הדין הוא שאדם יכול לבנות את השדה שלו, נכון? דכתיב ונתן הכסף וקם לו ואמר שבועל, שימו לב, יש דין מעניין בהקדש, הקדש שווה מנה שחיללו על שווה פרוטה, מחולל, יש דין שאינו נאה בהקדשות, ולכן אתה יכול לחלל גם דבר ששווה המון כסף בפרוטה. אז אם כמו שאמר רב אסי שכסף האמור בתורה הוא כסף צורי, בכסף צורי אין בכלל פרוטה, היית צריך להגיד שהחילול, המינימום שהוא תופס זה מעה ולא פרוטה. הנה לך שכסף שהדיברה בו זה לאו דווקא מנה צורי, זה לא דווקא מטבע צורי. אומרת הגמרא, גם שם כתוב, התמנה מכסף, כסף יאליף ממעשר, אז גם שם לומדים גזירה שווה שהכוונה היא אפילו לכל מטבע. עוד קושייה, והרי קידושי אישה, הנה, זה אתם כבר מתחברים אלינו פתאום, שימו לב. אני רק ברשותכם שוב חוזר על ההנחה, אני יוצא רגע את הכל. בית שמאי אמרו, מינימום כמה הוא? דינר. בית הלל מה אמרו? מינימום מה הוא? פרוטה. הסבר רב אסי, למה בית שמאי אמרו מינימום דינר? כי כל כסף האמור בתורה, הכוונה היא לכסף צורי, ובכסף צורי אין פרוטה. זה הכל. האם ההנחה הזאת היא נכונה? והרי קידושי אישה, הנה חוזרים אלינו למסכת קידושין, דכתיב כי ייקח איש אישה ובעלה, וגמר כיחה משדה עפרון. מה כתוב בעפרון? ונתתי כסף השדה כך ממני, ותנן בית הלל אומרים פרוטה ושווה פרוטה. עכשיו רגע, הרי רב אסי הגיע אחרי בית הלל ובית שמאי, וכבר יצא הכל בעולם שהלכה כמו מי? כמו בית הלל. נעים הרב אסי דאמר כבית שמאי ולא כבית הלל שהלכה כמותם, ואם הלכה כבית הלל, רואים שכל ההנחה הזאת לא נכונה. הרי בית הלל אמרו מה? פרוטה ושווה פרוטה. אומרת הגמרא אלה איתמר, באמת כל הקושיות פה הן קושיות חזקות לכאורה על רב אסי, וצריך להסביר שאולי ההנחה הזאת לא מדויקת. אלא איתמר אחי איתמר, אמר רב יהודה אמר רב אסי, שימו לב. אז בואו נשאל אתכם את השאלה. מתי אני אומר שכסף שאמור שכתוב הוא כסף צורי, ומתי אני אומר שהכוונה היא לכסף מדינה? כל כסף קצוב האמור בתורה, כל פעם שהתורה אומרת גם כסף, אבל היא גם אומרת מספר, למשל איפה? אונס ומפתה, נכון? שם כתוב 50 שקל. או שור שהרג עבד למשל, שם כתוב שמשלמים 30 שקל. אז שכתוב גם מספר וגם כסף, הכוונה היא לכסף צורי, פשוט.
אבל של דבריהם, שכתוב סכום ולא כתוב כמה, אז מי זה? זה הכוונה היא לכסף מדינה. זאת אומרת, כל מקום שהתורה, אז הנה אצלנו, שלמדנו שאדם יכול לקדש אישה בכסף, והיא לא כתבה כמה, אז מי זה מדבריהם? פה הכוונה היא באמת, זה כסף מדינה, ויכולה אפילו להתקדש בפרוטה. שואלת הגמרא, אז מה היא כמה שמלן, מה החידוש? הרי תנינה, שימו לב, 5 סלעים של בן, מה זה? יש דין, בוא נזכיר, בכור, צריך לבדות אותו אצל הכהן, נכון? פדיון הבן, אם הבכור נולד בצורה כמו שצריך והכל היה בסדר, נותנים 5 סלעים לכהן. אז שואלת הגמרא, תנינה, 5 סלעים של בן, 30 של עבד, 50 של אונס ושל מפתה, 100 של מוציא שם רע. כל המקרים האלה מה הם? הם כסף קצוב שהתורה אמרה. כולם בשקל הקודש במנה צורי. אז תגידו רגע, אני לא מבין, למה רב אשי צריך להגיד את זה במשנה שלנו? מה אתה מדבר? הנה משנה מפורשת על כסף קצוב שכתוב בתורה, ושם כתוב במנה צורי. תודה שלום. מה אתה רב אשי בא לדבר איתנו מאצלנו? איזה חידוש יש פה? אומרת הגמרא, אתה צודק, לגבי הרישא אין חידוש, בשביל דבריהם כסף מדינה הצריך עליה. החידוש הוא לגבי כסף שחכמינו תיקנו, שהוא יוצא בכסף מדינה, הכוונה היא בכסף של ירושלים שהוא פחות. דלא תנן דתניא, שימו לב, יש דין. התוקע לחברו, אדם חיכה למישהו בפינה, אתם מכירים את זה שהוא רצה להבהיל אותו, זה מסוכן מאוד, אדם יכול לקבל חס שלום התקפת לב מזה, אבל הוא הבהיל אותו, עשה לו כזה, צעק לו בפינה והבהיל אותו, תקע לו באוזנו. אז הדין הוא נותן לו סלע, הכוונה היא, חכמינו שיערו כמה אדם מתבייש מהבעלה הזאת שהייתה לו באמצע הרחוב, סלע. ולא תיממי סלע 4 זוזי, אולי תגיד, הכוונה היא לסלע צורי, שהוא 4 זוזים, אלא מי סלע, פלגה דזוזה, זה חצי מזוז צורי, דאבידו דיניש דקני, דקרי לפלגה דזוזה, איסתרה. הכוונה היא שם להגיד לך, שהכוונה היא בכסף שיוצא במדינה. אז הנה, יש חידוש אצל רב אשי לגבי מקום אחר לגמרי. אנחנו ממשיכים בעצם למקור, בית שמאי אמרו בכמה אישה מתקדשת במינימום? דינר. למה? רבי שמעון בן לקיש הביא טעם נוסף. טעמה בידי בית שמאי כדחזקיה דאמר חזקיה אמר קרא והפדה. בואו רק נזכיר. מדובר שם לגבי אמה עברייה, שאדם יכול, בדרך כלל שאדם היה קונה עבד עברי או אמה עברייה, אז השנים במקסימום לקניין שלהם, כרגע מדבר במקרה קלאסי, לא עם תסבוכות, 6 שנים. כי בשנת השמיטה, שנה השביעית יוצאת לחירות. עכשיו, היה הדין שאת האמה העברייה הזאת, הרי יהודיה לכל דבר ועניין, הוא יכל גם בעצם לקדש אותה לאישה עבורו, או לבנו. ואם לבנו יעדנה, כתוב. אז כתוב ועבדה, מה זאת אומרת? אם הוא לא רוצה לקדש אותה לבנו, אז יש מצווה לפדות אותה, מה הכוונה? או שהיא פודה את עצמה, או שפודים אותה. מלמד שמגרד מפדיונה ויוצא. בואו נעשה חשבון פשוט, בסדר? נניח שהוא קנה אותה ל6 שנים, ושילם בעדה 6 זוזים. אז אתם מסכימים איתי שאם היא עבדה 2, עבור כל שנה יש זוז שהיא כבר נתנה תמורה, נכון? אז אם היא רוצה לצאת, נשאר 4 שנים, תיתן 10 זוזים, ובזה תצא. איך היא תיתן? או בהתחייבות לאדון, או שמישהו יבוא וישלם עבורה. אז הדין הוא שהיא יכולה לקנות את עצמה ולצאת לחירות. עכשיו בואו נראה את הראיה. היא אמרת בישלמה דייב לדינר, והיינו דמגרה, ואז לה, מדינר, שימו לב, אם כל הסכום היה דינר, אז מכל שנה יורד עד שאתה מגיע לפרוטה, עד שמגיע לפרוטה. אלא היא אמר דייב פרוטה מפרוטה ממגרה, נגיד שאדם קנה, עכשיו מה, בכלל סתם שאלה, מה ההשוואה בין שפחה, בין אמה עברייה לבין קידושין? אז ראינו שהוקשו קידושין לעבד או לאמה עברייה, ראינו את זה, אנחנו נראה את זה גם בהמשך. אז בכל אופן הוא אומר דבר אחד, אם אתה רוצה לומר לי שהוא קנה אותה בפרוטה, אז מפרוטה אין מה לגרע, אין סכום שהוא פחות מפרוטה. אז אם כן מה, היא לא תוכל לצאת לעולם? עכשיו בואו נראה. אז מה הכוונה פה להגיד לך? שבאמת כשאדם קונה אמה עברייה, הקניין שלה צריך להיות לפחות בפרוטה. עכשיו בואו נראה. שואלת הגמרא ודילמה אחי כאמר, מי אמר לך שזה דווקא בדינר? איך הדייב לדינר תיגרד פרוטה, מה הכוונה? אם הוא קנה אותה בדינר,
כל שנה יורד חלק מהדינר, נכון? עד שהיא מגיעה לפרוטה. אז גם בשנה האחרונה עדיין יישאר פרוטה, ואז מה? היא יכולה לצאת בפרוטה, תשלם את הפרוטה שהיא עוד חייבת, ותצא לחורות. אבל איך הדייב לפרוטה? אם הוא קנה אותה בהתחלה מפרוטה, אתם יודעים מה קורה? לא תיגרע כלל. מה זאת אומרת? הוא קנה אותה בפרוטה. עכשיו היא רוצה לצאת. תגיד לו, אין בעיה. כמה אני חייבת? פרוטה? קח פרוטה ולך. לא נגיד שכל שנה יורד משהו. קח פרוטה ולך. זה המינימום, וזה מה שיש לי פה לתת, ואני הופך עמוד. י"ב עמוד א' למעלה, ועל דוחה הגמרא ואומרת, לא סל כדעתך. אי אפשר לומר שקונים אותה בכסף שאי אפשר לגרע ממנו. למה? דומיה דייעוד. מה הייעוד אף על גב דאיבאי מייד ואיבאי לא מייד, כל אחד דלא מצ מייד לא אבס בינס בינס. שימו לב, יש עוד תנאי לגבי קניין באמה עברייה. כמו שיש עניין לייעד אותו ולהתחתן איתה, אז אם הוא מכר אותה למישהו שהיא לא יכולה להתחתן איתו, למשל, דוגמה, מכרו את האמה העברייה הזאת לאח שלה. מכרו אותה לאח שלה. הדין הוא מכיוון שהוא לא יכול לייעד אותה לאישה, אז הוא גם לא יכול לקנות אותה. אז אותו דבר הכנה, מכל אחד דלא מצי מיגרא, אם אתה קונה אותה מסכום שלא ניתן לגרע ממנו, כי פרוטה זה הסכום הנמוך ביותר, אז גם אין פה קנייה, אז בונה לא אבס ביני. וקידושי אישה, שימו לב, עכשיו בואו נסביר את הטעם שלו, אז בואו נסביר מה הטעם, שאני חוזר שהוא סבר לדעת בית שמאי, שקניין הקידושין הוא במינימום בדינר, וקידושי אישה לבית שמאי נפקא להו מהאמה העברייה, או הם למדו את זה אחד מהשני, מה עם העברייה, שימו לב, כן, אגב מאיפה הם למדו את זה, מי אחרת ייקח לו, למדנו את זה כבר, מה העברייה בפרוטה לא מקניה, שהרי מה אמרנו, שהרי אם הסכום של הפרוטה לא ניתן לגרע ולא תוכל לצאת לחופשי, אז גם אין פה קניין, אף אישה בפרוטה לא מקדשה, אלא במה? בדינר. אז אם כן אני חוזר, שימו לב לראיה האחרונה לשיטת בית שמאי, בסיכום, גילנו שלא ניתן לרכוש אמה עברייה בפחות מדינר, או סליחה, בפרוטה אי אפשר לרכוש אותה, אז אם אפשר לרכוש אותה בדינר, בפרוטה, אז כמו שאותה אי אפשר לקנות בפרוטה, והרי למדנו את אישה, נישואים באישה מאמה עברייה, אז כמו שאמה עברייה לא ניתנת לקנייה בפרוטה, כך אישה גם לא ניתנת להתקדש בפרוטה. שואלת הגמרא, בסדר, אין בעיה, קיבלתי, אי אפשר לי לקדש אישה בפרוטה, אבל אם הפלגה דדינר, אז מי אמר לך שאתה קופץ לדינר? תגיד, אין בעיה, לא פרוטה, תגיד חצי דינר. ואם השתי פרוטות, עונה הגמרא, כיוון דאפיקתם בפרוטה, הוקמה עד דינר. זאת אומרת, ברגע שיצאנו מכלל פרוטות, אנחנו כבר לא מתעסקים בפרוטות, קופצים לדרגה הבאה שהיא דינרים. ולכן, אז אני חוזר, לשיטה הזאת למדו את זה מהאמה העברייה, כמו שהיא לא בפרוטה, אז גם אישה לא מתקדשת בפרוטה, ולמה לא בשתי פרוטות? כי אנחנו כבר עוברים לשלב הבא של דינרים. רבא הביא טעם אחרון, טעם רביעי, שימו לב, היינו טעמה, ופה אנחנו מסיימים בעזרת השם, היינו טעמה דבית שמאי, שלא יהיו בנות ישראל כהפקר. ומה הכוונה? אם אתה תבוא עכשיו ותתחיל להגיד לה, אני קונה אותך בפרוטה, אומרים בית שמאי, זה נקרא זלזול, יש רף מינימלי. עכשיו תשאלו אותי, בדינר זה לא זלזול? כנראה הם שמו בדעתו של אדם, מה נקרא זלזול בו ומה לא, למרות שבית הלל חלקו על הדבר, ואמרו שגם, אגב, עכשיו איפה, אתם רוצים לדעת איפה הדברים האלה פתאום רואים שהם שימושיים? היה מקומות, לא עלינו למשל, דברים קשים מאוד, אפילו בשואה, שזוג רצה להתחתן במחנות, ומה הם מצאו? שווה פרוטה, דינר לא היה לו, אבל שווה פרוטה היה לו. אז בית הלל עדיין סברו שהמינימום כדי לקדש, וזה עדיין נקרא באיזון, שלא נקרא הפקר לדעת בית הלל, זה פרוטה, לדעת בית שמאי, לא, דינר. כמובן אנחנו יודעים שההלכה היא כבית הלל. עד כאן הדף של היום, ברשותכם סיכום, שימו לב לקונסטרוקציה, כי הגמרא פה היא לא קשה, אולי בכל ראיה וראיה או בכל קושיה יש נושאים, אבל אין פה גמרא קשה, אז בואו נחזור. דין ראשון ראינו שבית שמאי מה סוברים? שהמינימום לקדש אישה הוא בדינר. יופי. למה? כי אישה מקפדת בפחות מדינר, היא לא מוכנה לקדש. אז מה תגיד לי? ילדה של מיליארדר שלא מוכנה להתקדש בפחות $1,000,000 לא מתקדשת? התשובה היא כן. אם היא לא מוכנה להתקדש בפחות $1,000,000, אתה צריך שהיא תסכים, אז אתה צריך להביא לה $1,000,000. אז מה החידוש בכל אופן של בית שמאי? שלדעתם גם בפרוטה אישה מתקדשת, רק אם לא אמרת לה שזה פרוטה, סתם דעת אישה היא על דינר, לא על פרוטה. אבל באמת באישה שאתה יודע שהיא רוצה סכומי עתק, כמו בנותיו של רבי ינאי, אז בזה הן מתקדשות, פחות מזה הן לא מתקדשות. דין ראשון.
מה עם הסברות? הבאנו עוד טעם, בוא נסביר את טעמם. אז רב יוסף הביא טעם ראשון, שכסף של התורה הוא כסף צורי, וכסף של דרבנן הוא כסף מדינה, והרי קידושין זה כסף של התורה, ולכן המינימום הוא כסף צורי שהוא דינר. מפה הבאנו מספר קושיות על רב אסי, שזה לא נכון להגיד שכל מקום שהתורה אמרה כסף זה כסף צורי, ודבריהם זה כסף מדינה. פעם אחת ראינו מלגבי שבועה 2 מעות, פעם שנייה ראינו ממעשר שני, פעם שלישית ראינו מפדיון הקדש, פעם רביעית ראינו מקידושי אישה, פעם חמישית, ופה בעצם חזרנו בו וחילקנו. מה החילוק? בוא נחזור. כסף שהתורה אמרה בו ונתנה בו מספר זה כסף צורי, כסף שהתורה רק אמרה כסף ולא אמרה מספר זה מדבריהם כסף מדינה. יופי, שאלנו מה החידוש של רב אסי, אמרנו לגבי הסייפה. רבי שמעון הביא עוד דבר מהלימוד של ואפדה, לומר לך שמגרים מפדיונה, מה המינימום כדי לגרע? בפרוטה אין מה לגרע, אלא ודאי זה דינר. אגב, שאלנו, ומאיפה לומדים את זה? מהמה העברייה. ודבר אחרון שרבא אמר, למה אמרו בית שמאי דינר? כדי שלא יהיו בנות ישראל הפקר. ועד כאן הדף של היום. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו, סמטרקן משבט המקדש וסמטרקן משבט קרנות שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים לדברי תורה, משכימים דברים בטלים, אנו מלים ומקלגוז רמלים ושכר, אנו רצים והם רצים. אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לברשה אחת. שנאמר ואתה אלוהים תורדל לברשה אחת, אנשי דמים ומרמה, לא יחצו עמהם ואני אבטח בך. אנחנו הגענו לשין סמך ד' וכן, כאשר, וואו, שוב פעם מאוחר, 10:05, אני מתנצל, אני שוב פעם אקרא רק את שער הביטחון. וכן כאשר יבואו תורפו מצומצם, ולא יותר על מזונו מאומה, ראו לו לחשוב בליבו ולומר, אשר הכיני מזוני בשדי ימי מתחילת ענייני, כפי צורכי ודי כלכלתי יום יום, עד אשר המיר אותו לי בטוב ממנו ולא הזיק לי בו בצמצום מאומה, כן להזיק לי בו הטרף הזה אשר העתיק אותי אליו, הפכתי עמוד עתה, בצמצום כפי צורכי התכלית ימי מאומה. ונזכר על זה כמו שאמר הבורא על אבותינו במדבר שעניינם היה כזה, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו ואמר הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. מחר בעזרת השם בלי נדר נראה את הלב טוב. אנחנו נמצאים ברי סמיכי, נבוא בסייעתא דשמיא לראות את הדברים בפנים בחלק האפור. כל זה ממה שאין הלב הישר מניח עצמו להתפתות משום מעלה אשר יבוא ביודו, באמת שכבר לא מפני זה יוצא מידי שפלותו מצד החסרונות האחרות שאי אפשר שלא יהיה בו, ועוד שאפילו באותם המצוות עצמם שהשיג לא הגיע ודאי לתכלית האחרון. עד כאן להיום, יישר כוח לכולם, יום טוב ומבורך, בשורות טובות. שימו לב שאנחנו מגיעים לימים של 100 שנה לדף היומי, ודבר נוסף שאנחנו מגיעים אליו, באמצע מסכת קידושין, זה כבר חצי ש"ס לתחילת המחזור הנוכחי. אנחנו שהתחלנו ללמוד ביחד, באמצע בבא בתרא בעזרת השם עושים סיום הש"ס, אבל תראו איך הזמן רץ והזמן עובר, כל אחד יתפוס מה שכל, ברוך השם שנזכה הלאה, בהרבה דברים טובים. אם יש שאלות או הערות, בבקשה. יום טוב לכולם. תודה. יום טוב. יום מבורך, כן. כי שהתורה, למשל, אומר שכל אחד חייב לתת חצי שקל. מחצית השקל, כן. כן, אז אם מחצית השקל זה בכסף של צור, אז כמה זה שווה? חצי דינר, חצי מה? מסכת שקלים, אני לא זוכר כרגע את המתמטיקה בדיוק, אבל יש שם חשבון מדויק. מסכת שקלים, דיברנו על זה בלי סוף. זה דבר כאילו מדיד שאפשר לבדוק אותו ברגע. אני לא רוצה להגיד סתם, כי אני לא מונח פה שוב. בסדר, אוקיי. בסדר? יישר כוח גדול, ברוכים הבאים. תודה. יום מבורך, דרישת שלום כל טוב. להתראות, שלום, שלום.